כל הזמן, כל יום, כל יום הוא מפטר אותי. כל יום, היום זה יום האחרון שלך, מה, אני עובד בניקיון? אחי, די, תתן קצת כבוד, כאילו. הוא בככה? כן. ואתה יודע, אני לא צריך, כאילו, יש לי לקוחות, הכל בסדר. בוא נכבד אחד את השני. Oh, don't let him stop, Shaarim.
נוקסייד? יפו מתקיפים, כאילו הם לא שומרים על הרבה, הם צריכים להתקיף. מה אתה חושב על צהריים? הוא היה אצלך בבש? שתיים. מי זה, איך קוראים לו? Thank you.
יודע שהוא... רק מישהו יודע שהוא... Thank you.
יפו מתקיפים, כאילו הם לא שומרים.